אותו. רצח אופי עשו לו. שרפו ספרים שלו. איזה בן אדם יכול לעבוד בכלל דברים? כתוב, ויחסרהו מעט מאלוהים. הקדוש ברוך הוא שוברה את האדם, ויפח באפה משמת חיים. אמנם הוא הביא אותו מהאדמה. האדמה זה פלטה. אין לה גוף, אין לה נשמה, אין לה כלום. אין לה יכולות, זה פלטה. אבל לאדמה הזאת הוא צירף דבר שנתן לה משמעות. ויפח באפיו נשמת חיים. אומרת הגמרא, מאן דנפח מדילה נפח. כלומר, כשאני מכניס לתוך בלון אוויר, האוויר שלי נמצא בתוך הבלון. הרוח שלי בתוך הבלון. משהו משלי נמצא בפנים. בורא עולם שם בך אלמוג קצת אלוקים. יש בך אלוקים קטן. אלוקים, הפירוש הוא לא מוגבל. זה פירוש אלוקים. אלוקים זה, זה, זה מי שברא את העולם, בעל הכוחות כולם, הוא לא מוגבל. הוא יכול לעשות כל דבר שחשבת או שלא חשבת, יש לו בידו יכולת לעשות. אנחנו, יש בנו משהו כזה קטנצ'יק שאנחנו יכולים לעשות, לא מוגבל. אם הבנו את זה נכון, כשהקדוש ברוך הוא נפח בנו נשמת חיים, הוא אומר לך, אח שלי יקר, צדיק שלי, בן שלי, אוי ואבוי לך אם תסתבק במועט. אוי ואבוי לך, תגיד, אני לא יכול. אוי, לא חשבתי על זה. למה? אתה מוצלח, אתה מוכשר, אתה יכול, יש בך נשמה אלוקית. אומר לך אלוקים, אני בתוכך. איך אתה אומר אני לא יכול? אתה מעליב אותי. איך אתה אומר אני לא יודע? איך אתה אומר אני לא מצליח? זה משפט של לוזרים, זה משפט שלא נכון להגיד שיש לך בגוף שלך נשמה אלוקית. איך מגיעים כל השירי עולם לאיפה שהם הגיעו? איך הגיעו כל גדולי ישראל לאיפה שהם הגיעו? מהכוח שלהם? בחלומות הלילה. הרב עובדיה יוסף, אם הוא היה משתמש בכוחות שלו, איזה כוחות היו לו? פרקו אותו. רצח אופי עשו לו. שרפו ספרים שלו. איזה בן אדם יכול לעמוד בכאלה דברים? הקדוש ברוך הוא נותן לו כוחות. הקדוש ברוך הוא מקדם אותו. הוא לא יכול באופן פיזי, באופן מעשי, ללמוד את מה שהוא למד. לא ייתכן שהוא יודע כל כך הרבה חומר. זה לא פרקטית, זה לא עובד. מה הקדוש ברוך הוא? מעל הטבע, מכניס לו חומר בלי שהוא ירצה אפילו. הרב יגאל אמר לי את זה מפורש. הוא אומר לי, אין סיכוי בעולם שהצלחתי להרגל 48 מיליון שקל בתוך 3-4 שנים. זה לא נתפס במוח. הוא אומר, מבחינה הגיונית, מבחינה מספרית, זה לא נתפס. הוא אומר לי, אין לי ספק. ככה אמר לי הרב יגאל. ואני מאמין שהוא מאמין בזה. אין לי ספק, הוא אומר לי, שהקדוש ברוך הוא שיחק בחשבון בנק. אין לי ספק. ואני אומר לכם, אין לי ספק גם שהקדוש ברוך הוא משחק בקלפי. בקלפי הרי זה הכל נסתר, מסתר מעין, זה שם, זה שם, זה שם, אף אחד לא יודע מה שם, מי שם, כמה שם, שם בורא עולם יכול לפנק את עם ישראל או להניש את עם ישראל. אז כשאתה הולך לפתוח עסק, בורא עולם אומר, רגע, בוא נראה, הוא מאמין בי? הוא הולך איתי ביחד? למעלה מהטבע, ז'יט, הוא משחיל לך שם דברים טובים, טק, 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 מצליח אותך. אתה הולך לבד? אתה בוגד בהשם יתברך? הוא גם משתיל, אבל מה? משיל וירוסים. בום, בום, תוך מפוצץ הכל. זאת אומרת, להגיע רחוק בחיים שלך, אתה חייב להבין שזה ביכולת שלך, יחד עם בורא עולם. אי אפשר להגיע לשום מקום בלי בורא עולם.